Shabbat Shalom, everyone. Shabbat Shalom. I invite you to open your prayer books. Whether you have a prayer book, physical prayer book with you, or you're going to download the prayer book from our website, www.atjc.org. You can download the PDF version of the Siddur we are going to be using. Is it underneath? Is it underneath? This morning. Down there? Different Siddur to the one that we are used. Still the same prayers, same melodies. The morning service begins on page 103. If you are able, I invite you to rise for Birkot Hashachar. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lesechvi bina le'avachim ben yom uben layla. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher asani betzalmo. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher asani ben chorin. Baruch atah Adonai מלך העולם שעשני בצלמו, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם פוקח עברים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מלביש הרבים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מתיר אסורים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם זוקף כפופים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם רוקה הארץ על המים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המכין מצעדי גבר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה לי כל צור. כי ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוזר ישראל בגבורה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוטר ישראל בתפארה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הנותן ליערב כוח. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המעביר שינה מעיני ותנומה מעפעפיי ורצה מלפניך אדוני אלוהינו ולא יבותינו. ותננו היום ובכל יום לכנו לחסד ולרחמים בעיניך ובעיני כל בואינו ונתמלאנו חסדים טובים. ברוך אתה אדוני גומל חסדים טובים לעמו ישראל. page 105. לעולם ידם ירא שמיים בסתר ובלגו ויומות על האמת ודובר אמת מדרבו וישכם ביומר. ריבון כל עולמים לא על צדקותינו אנחנו מפילים תחתינו לפניך כי על רחמך הרבים. מה אנחנו מחיינו מחסדנו מה צדקנו מה אישנו מה כוחנו מה גבורתנו מה נאמר לפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו ואמותינו על לא כל הגיבורים כאין לפניך ואנשי השם כלא היו וחכמים כבלי מדע ונבונים כבלי השכל כי כל מעשינו טובו מימי חיינו הבל לפניך ומטר אדם מן המעיים כי יעקב עולה אבל אנחנו ממך בני בריתך בני אברהם אביך שנשבעת לו בגלל המוריתה זרעי ישראל. אשרינו מה טוב חלקנו מה נעים גורלנו מה יפה ירושתנו אשרינו שאנחנו משכימים ומעריבים ערב הבוקר ואומרים פעמיים בכל יום שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. קדש את שמך על מקדישי שמך וקדש את שמך בעולמך ובישועתך תרים ותגביה קרננו. ברוך אתה אדוני מקדש את שמך ברבים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו מצוותיו וציוונו לעסוק בדברי תורה וירבנו אדוני אלוהינו את דברי תורתך בפינו ובפיך בית ישראל ונהיה אנחנו בצאצאינו וצאצאי עמך בית ישראל וללידי שמך ולומדי תורתך לשמה. ברוך אתה אדוני המלמד תורה לעמו ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני
נותן התורה, יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך וישם לך השלום. אלו דברים שאין להם שיעור, הפאה והביכורים והרעיון ומידת חסדים ותלמוד תורה. These are the deeds for which there is no prescribed measure. Leaving the produce of the corner of the field for the poor, offering the gift of first fruits to the temple, pilgrimage offerings on the 3 festivals, deeds of kindness and love, and the study of Torah. These are the deeds that yield immediate fruit and continue to yield fruit in the time to come. Honoring parents, performing deeds of kindness and love, attending the house of study, morning and evening, providing hospitality, visiting the sick, helping the needy bride, attending the dead, proving the meaning of prayer, making peace between one person and another, between husband and wife, and the study of Torah is the most basic of them all. Those of us in mourning and those observing the Yortzeit may now rise for Kaddish L'Ravanan, page 111. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ועלמא דברה חירותה וימליך מלכותה, וחייכון וביומייכון וחיי לכל בית ישראל בערלה ובזמן קריב ויברו אמן. יהא שמי רבה מברך לעלה ולעלמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דכול שבריחו. להילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה דאמירם בעלמא ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידהון ועל כל תלמידי תלמידהון ועל כל מאן דעסקין באורייתא, די באתר הדן ודי בכל אתר ואתר, יהיה להון ולכון שלמה רבה, חינא וחסדה ורחמים, וחיים הנכין ומזונה וריחה ופורקנה מן כל דם אבורון דבישמיא ואמרו אמן. יהא שלמה הווה מישמיא, וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. The Psalm for Shabbat, page 112. היום יום שבת קודש, שבו היו הלווים אומרים בבית המקדש, מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, היו לזמר לשמך עליון, להגיד בבוקר חסדיך ומועדך בלילות, עלי יסוד ועלינה ולליל היום בכינור, כי שימחתני אדוני בפועליך במעשה ידיך רנן, מה גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך, ישועה לא ידע וכסיל לא יביא בצות, מפרוק רשעים כמו עשב, ויציצו כל פועלי האבן לישמתם עדי עד, ואתה מרום ללם אדוני, כי נה אויבך אדוני, כי נה אויבך יאבדו, התפרדו כל פועלי האבן, ותרם כרעים קרני, בלותי בשמן רענן, ותבדני בשורי, ותמים עלי ברעים, תשמע אוזני, צדיק אתה מעריך רח, כארז בלבנה ונשגה, שתולים בבית אדוני, בחצר דרעי ויפריחו, עוד ינום בשיבה, ושנים ברבנים יהיו, להגיד כי ישר אדוני צורי, ולא עוולה תבוא. We continue with Psalm 30, the Psalm for the dedication of the house. מזמור שיר חנוכת הבית לדוד, אבל ממך אדוני כדריתני, ולא שימחת אויביני, page 120. הפכת מספדים למחולים, הפכת שקי ותעזרני שמחה, למען יזמר לך כבוד ולא ידום, אדוני אלוהי, לעולם מודך. Those of us in mourning and those observing your side now rise, page 121, Mourners Kaddish. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברה חירותה וימליך מלכותה, בחייכון וביומייכון ובחיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהא שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דכול שבריחו. לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה דאמירם בעלמא ואמרו אמן. יהא שלמה רבה מישמיא, וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן.
עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. We rise for the beginning of Pesukei de Zimbra. Again, if you just joined our streaming of Shabbat morning services, I want to invite you to download the prayer book from our website, 18jc.org, or to use the prayer book, a Siddur of your choice. If you have one at home, we are beginning now Pesukei de Zimbra in the version of the prayer book that we posted in our website. It's page 122. Baruch Shemar ve'ya olam baruch hu, baruch Oseh v'reishit, baruch Omer ve'oseh, baruch Ozer v'kayem, baruch merachem al haaretz, baruch merachem al habriyot, baruch meshalem sachar tov lireav, baruch hay la'av v'kayam lanetzach, baruch bodeh u'matzil, baruch shemo, baruch atah Adonai Eloheinu melech olam, האל האב הרחמן המהולל בפי עמו משובח ומפואר, בלשון חסידיו ואהבתיו ובשירי דוד עבדך, נערך אדוני אלוהינו בשבחות ובזמירות נגדלך ונשבחך ונפארך ונזכיר שמך ונמליכך מלכנו אלוהינו יחיד חיי העולמים, מלך משובח ומפואר עד יד שמו הגדול, ברוך אתה אדוני מלך מהולל, עתי ישמחו. Please be seated, page 123. הודו לאדוני קראו בשמו, הודיעו בעמים על עלילותיו, שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו, יתהללו בשם קודשו, יתהללו בשם קודשו, שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו. דרשו אדוני בעוזו, בקשו פניו תמיד זכרו נפלאותיו. כי כל אלוהי ימים אלים אדוני שמיים עשה, עוד בידיו לפניו עוז וכן דברים, כמו עבוד אדוני משפחות עמים, עבוד אדוני כבוד ועוז, עבוד אדוני כמו שמו, זהו מנחה ובנחה. רוממו אדוני אלוהינו וישתחוו לארצו כי קדוש אדוני אלוהינו וברכום יכפר עמו וישוב. אדוני צבאות אשר יד אבותיך ובך אדוני יושיע מלך יעננו ביום קודנו, הושיע את עמך וברך את נחלתך, ורם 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 ונעשר ורם ונעשר מדולר, ורם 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 ונעשר ורם ונעשר מדולר. ואני בחסדך בטחתי הגלילי בישועתך של אדוני, כי גמר עליי. page 127. למנצח מזמור לדוד השמיים מספרים כעודד, ומעשה ידיו מגידה רקיעה, יום ליום יביאו. תורת אדוני תמימה, תורת אדוני תמימה, תורת אדוני תמימה, משיבת נפש, עדות אדוני נאמנה, מחכימת ביתי, פיקודי אדוני ישרים, פיקודי אדוני ישרים, פיקודי אדוני ישרים, משמחי לב, מצוות אדוני ורע, מהירת עיניים, יראת אדוני טהורה, יראת אדוני טהורה, יראת אדוני טהורה, עומדת לעד, משפטי אדוני אמת, צדקו יחדיו, הנחמדים מזהב ומבשרם, ומתוקים מדבש ונופת סופיים, רמתך נזהרו. יהיו לרצון עם רכי וגיוני ולפניך רצוני וגואני, הנה דוד ושנתו את עמו לפני ימים מלך וירשם וילך.
מודה אדוני נפש עבדיו ולא ישקוט, ולכו שמחות, תפילה למשה, איש האלוהים, אדוני מעון, אתה היית לנו בדור ודור ותמרני. וינו אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו קרנה עלינו, מעשה ידינו תמוננו, יושב בסדריות בסד שדגית. אורך ימים אסביהו וראו בשובתי, אורך ימים אסביהו וראו בשובתי. Page 131. בית ישראל ברכו את אדוני, בית אהרון ברכו את אדוני, בית הלוי ברכו את אדוני, עירי אדוני ברכו את אדוני, ברך אדוני מציון שוכן לירושלים, הללויה. We continue on page 136. אשרי יושבי ביתך, הודיע הללוך סלע. אשרי יושבי ביתך, הודיע הללוך סלע. אשרי העם שככה לו, אשרי העם שאדוני אלוהיו, אשרי העם שככה לו, אשרי העם שאדוני אלוהיו, תהילה לדוד הרמים, ולא יאבד כבר חשב. ואין אדוני דבר פיי, יברך כל עשה שם קדוש העולם והעת, ואנחנו נברכיה, ונתב יד עולם, הללויה, הללויה לנפשי את אדוני, הלל אדוני בחיי, זמרה אלוהי ביודי, אל תפתחו בנביאים, בן אדם שאין לו תשועה תצא רוחו, ישוב לאדמתו ביום ההוא, עבדו אשתותיו. אדוני שומר את גרים, יתום ואלמנה יודעת, ודרך תשועים ביבט, ותמלוך אדוני לראותם, אלוהי ציון לדור ודור, הללויה, הללויה, כי טוב זמרה אלוהינו, כי נעים נאווה תהילה, ולשלם אדוני להלכי ישראל יכנס, ערב ולשבורי לב ומחבש להצבותם. מגיד דבריו ליעקב וכבו משפטיו לישראל, לא זכר לפלגוי, ומשפטים בל ידעום, הללויה. הללויה, הללו את אדוני מן השמיים, הללו במקומים, הללו במלאך. וירם קרן לעמות עינה לכל חסידיו לבני ישראל קרבו, הללויה. Page 140. הללויה, שיר לאדוני, שיר חדש, תהילתו בקהל חסידים. לאסור מלכיהם בזיקים ונכבדיהם בחבלי ברזל, לעשות בהם משפט כתוב, הלכו לכל חסידיו, הללויה. הללו, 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 אל וקודשו, הללו ורקיעו זו, הללו בגבורותיו, הללו כאהבו לו, הללו, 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 הללו בתקע שופר, הללו בנבל בכינור, הללו בתוף ומחול, הללו במין מבוגר, הללו, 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 הללו בצלצל
הנשמה, והלליה, הללו, הללויה. ברוך אדוני לעולם אמן ואמן, ברוך אדוני בציון שוכן ירושלים, הללויה. ברוך אדוני אלוהים, אלוהי ישראל עושה נפלאות לבדו, וברוך שם כבודו לעולם ימלא כבודו את כל הארץ, אמן ואמן. We continue on page 145. The soul of all that lives praises your name, Adonai our God. The spirit of all flesh exalts you, our sovereign always. From the very beginning to the very end of time, you are God. Beside you, we have no sovereign who redeems and liberates us, rescues and saves us, shows us kindness and sustains us in every moment of anguish and distress. We have no sovereign but you. נשמעת בכל החי, תברך את שמך אדוני אלוהינו, ברוח כל בשר תפאר ותרומם, זכרך מלכנו תמיד מן העולם ועד עולם, אתה אלוהינו מבלעדיך אין לנו מלך, גואל ומושיע, פודה ומציל ומפרנס, ומרחם בכל עת צרה וצוקה, אין לנו מלך אלא אתה, אלוהי הראשונים ואחרונים, אלוה כל בריות, אדון כל תולדות, המהולל ברוב התשבחות, המנהל עולמו בחסד ובריאותיו ורחמים, ואדוני לא ינום ולא ישן המעורר וישנים, והמקיץ נרדמים, והמסיח תלמין והמטיל אסורים, והסומך מפרים וזוקף כפופים, לך לבדך אנחנו מודים, הילומים ומלא שירה קיים, ולשוננו בינה כעמון גלב, ושפתותינו שבע כמרחבי רקיע, ועינינו מאירות כשמש ומאירת בידינו פרוסות כנשרי שמיים, ברגלינו קלות כאיילות אין אנחנו מספיקים להודות לך, אדוני אלוהינו ולאבותינו ואמותינו, לברך את שמך על אחת מאלף אלפי אלפים ברבבות פעמים הטובות שעשית עם אבותינו והימנו ממצרים וידנו. יתמלך ומי ישמלך ומי יערוך לך, האל הגדול הגיבור ורב אל עליון, קונה שמיים בארץ, נעלה לך ונשבחך ונפארך ונברך את שם קודשך כאמור, לדוד ברכי נפשי את אדוני, בכל קרבי את שם קודשו, האל ותעצומו ותוזך, הגדול בכבוד שמך, גיבור לנצח ונורא בדורותיך, המלך היושב על כיסא רם ונישא. Yasher Koach to Rabbi Guido for leading us in B'chot HaShachar and Sugei Zimra. We continue now with the Shacharit service, the formal morning worship service, middle of page 147, Shochinah. שוכנד מרום וקדוש שמו וכתוב בנו צדיקים באדוני לישרים נבע תהילה בפי שרים תתהלל ובדברי צדיקים תתברך ובלשון חסידים תתרומם ובקרב קדושים תתקדש ומקלות רבלות עמך בית ישראל שכן חובת קודש ולבנך אדוני אלוהינו ולבתינו להודות להלל לשבח לבאר לרומם להדר לברך להלל ולקלס על כל דברי שלו ותשבחו דוד בן ישי עבדך משיחך ישתבח שמך לעד מלכנו שיר שמך הלל וזמרה עוז הממשלה נצח גדולה גבורה תהילה ותפארת קדושה ומלכות ברכות והודאות ואתה ועד עולם ברוך אתה אדוני אל מלך אדום התשבחות אל הודות אדון הנפלאות הבוחר בשירי זמרה מלך אלכי העולמים יתגדל ויתקדש מרבה ועמד לרחילותך
Israel, Bagalav Zman Karim, Imru Amen, Yehei Shmira Mevorach, Leolam U'Me'omaya Yitbarach, V'Yishtabach, Yitbarach Gama V'Naseh, V'Yitadar V'Yitale V'Yitala, Shemei Perisha Brichu, Leila Mikol Bechada V'Shirata, Tushbachata V'Nechamata, Damiran Be'ama, V'Imru Amen. If you're seated, I invite you to rise in your place, in body or in spirit, as we orient ourselves eastward towards Jerusalem. Baruch et Adonai HaMevorach, Baruch Adonai HaMevorach, Le'olam va'ed, Baruch Adonai HaMevorach, Le'olam va'ed. May be seated. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, Yotzei orei choshech, Oseh shalom uborei hakol. אין קרקך ואין זולתך, ואין זולתך, אפס בלך ומידו מלך. אין קרקך אדוני אלוהינו בעולם הזה, ואין זולתך מלכים לחיי העולם הבא. אפס בלך גאולנו לימות המשיח, ואין דומה לך מושיענו לתחיית המתים. Page 151. אל אדון הכל המעשים, ברוך ומבורך בפי כל נשמה, קמו וטובו מלא עולם דעת ותבונה סובבים אותו, המתקהה על חיות הקודש ונדר בכבוד על המרכבה, צחוק ומישור לפני כיסו, חסד ורחמים לפני כבודו, טובים מאורות שברא אלוהינו יצרם בדעת, בבינה ובהשכל, כוח וגבורה נתן בהם להיות מושלים בקרב תבל, מלאים זיו ומפיקים נוגה, נעזיבם בכל העולם, שמחים בצאתם וששים בבואם, עושים בהם הרצון קולם, פאר וכבוד נותנים לשמור צלה ורינה לזכר מלכותו, קרא לשמש ויזרח אור רעה והתקין צורת הלבנה, שבח נותנים לו כל צבא מערב תפארת וגדולה, שרפים ואופנים וחיות הקודש, ליל ושבת מכל המעשים. Continue on the top of page 153. Kulam Ovim, Kulam Berurim, Kulam Giborim, V'chulam Osim Beima, Ubiro Etzon Konam, V'chulam Otchim Bevihem B'tushav Torah, V'shira V'chimra, V'archim Shachim, Uflorim Aritzim Makdishim, Umamlichim, Eshem Ha'el HaMelech, Ha'gadol Gibor Norah Kadosh, וכולם מקבלים עליהם עול מלכות שמיים זה מזה, ונותנים רשות זה לזה להקדיש רצון בנחת רוח, בשפה ברורה ונעימה קדושה, כולם כאחד עולים ואומרים בירה, קדוש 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 אדוני צבאות, מלוך כל הארץ כבודו, ואומרים בחיות הקודש ברעש גדול ונזים מצרפים, לעומתם שבחים ואומרים ברוך אדוני מכל לעולותינו.
אור חדש על ציון תאיר, ונזכה כולם מרע לרובה, ברוך אתה אדוני, יוצר המרוב. If you're wearing a talit, the prayer shawl, we invite you to gather the four corners of the tzitzit together as we symbolize the ingathering of our people from all four corners of the earth in preparation for the Shema. 154. ויאמינו לשלום בכבוד הארץ ותוליכנו כמומיל בארצנו כי אל פועל ישועות אתה ובנו בחרת מכל עם ולשון וקרבתם לשמך גדול סלע באמת להודות לך ולאחיך באהבה ברוך אתה אדוני המלך בעמו ישראל באהבה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך ושיננת לבניך ודיברת בה בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובבניך וכשעשם לראות על ידיך ויריד את הדוחות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובישעריך. Page 156. ויאמר אדוני אל משה לאמור דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם ויעשו להם ציצית על כנפי בגדיהם ובדורתם ונתנו על ציצית על כנף נטילת החלק והיה לכם לציצית וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם ולא תעשו רוח אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים ולכם נביאים אני אדוני אלוהיכם אדוני אלוהיכם אמת. דור בדור ויום שמו קיים וחיסון אחרון מלכותו ולא יד קיימת. Release our ציציות. Page 157. אמת שאתה אדוני אלוהינו ולאבותינו מלכנו מלך אבותינו גואלנו גואל אבותינו יוצרנו תשועתנו אבותינו מצילנו מעולם שמך אלוהים זולתך עזרת אבותינו אתה בעולם. Page 158. Tilo Eliom Baruch Morach Moshe Miriam ובני ישראל הכנו שירת זכר רבה ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נהדר בקודש נורא תהילות אוסף לשירה חדשה שיבחו גאולים לשפעת צוות הימים יחד כולם הודו וימלכו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד. We rise once again in body or in spirit facing east toward Israel Kuma Ezrat Israel Uftei Chumecha Yehuda veYisrael Goaleinu Adonai Tzavaot Shemo Kedoshim
159. Baruch atah Adonai Eloheinu Elohei Avotenu v'Imotenu Elohei Abraham Elohei Yitzchak Elohei Yaakov Elohei Sarah Elohei Rivka Elohei Rachel Elohei Leah Ha'el HaGadol HaGibor HaNorah El Elyon Gomel Chasadim Tovim V'Konei HaKol V'Zocher Chasdei Avot V'Imaot U'Mevinu El Lifnei Bneihem L'man Shemo V'Yahva 160 Melech Ozer Ufukei Moshiach Magin Baruch atah Adonai Magin Avraham Ufukei Sarah Amen. HaGibor Le'olam Adonai Mechayim Eitim Atarav Le'Hoshia Mashiv HaRuach U'Morid HaGashem Mechalkel Chaim B'Chesed וחיים מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ברופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר, מי כמוך בעל גבורות, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה ונאמן אתה לחיות מתים ברוך אתה אדוני מחיי המתים אמן. נקדש שמך ועולם כשם שמקדישים אותו בשמי מלאך כל ידיך וזרז רמה. נקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרום ככתוב על ידיך וקרא זה אל זה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות מלך כל הארץ קדוש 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 אדוני צבאות מלך כל הארץ כבודו אז בקור השכבות אדיר וחזק משמיעים קול מתנסים עם הצרפים לעומתם ברוך יאמרו ברוך כבוד אדוני במקומך מלכנו תופיע ותמלוך עלינו כי מחכים אנחנו לך. מתי תמלוך תמלוך בציון מתי תמלוך בציון בקרוב בימינו בקרוב בימינו לעולם ועד לשכון בקרוב בימינו לעולם ועד לשכון תתגדל ותתקדש בתוך ירושלים עירך לדור ודור לדור ודור ולנצח נצחים לדור ודור ולנצח נצחים ועינינו תראינה מלכותך כדבר האמור בשירי עוזך ועינינו תראינה מלכותך כדבר האמור בשירי עוזך על ידי דוד ושליח צדקך ימלוך אדוני לעולם ימלוך אדוני לעולם אלוהיך ציון לדור ודור הללויה. דור ודור נגיד לך ולנצח נצחים ושכה נקדיש ושבחך אלוהים מפי אלוהים בשלום ועד כי המלך גדול
162 and 166, either the Hebrew translation or any private meditation of your heart. If you're still bowing the Amida, please continue your private prayers. Service resumes with the Reader's Kaddish name, page 167. Yitgara v'gara shvei rabba ve'amad yirachirutei v'lichmachutei b'chaychon v'chor v'chay l'chol Beit Yisrael b'agalav izman karev v'immeru amen tehei shmei rabba mevorach le'olam le'omaya yitbarach Yitbarach v'yishtabach v'yitbar v'rma v'yitnaseh v'yitadar v'yitalev v'yitalash v'yitkodesha v'rechu leila mikol berchata v'shavata tush v'chata v'rechamata damiran v'ama v'yimmeru ki gabel tov l'arvadon l'cho Yisrael v'dam avon v'yishmai v'yimmeru yesh lam rabba min shemaya v'chaim v'ner l'cho Yisrael v'yimmeru oseh shalom b'romav v'yaseh shalom aleinu v'yavo Yisrael v'yimmeru to take out our Torah scrolls from the Ark. In keeping with our long-standing tradition that we began last Shabbat, we are going to chant the entirety of the 7 aliyot from our double parsha Vayakel Pekudei with one bracha, with one blessing. We're going to read that as a single block. And then from the second Torah, we will, over the blessing, we will recite the Maftir Aliyah, the special Maftir for Shabbat HaChodesh, and then we will recite the Haftarah. Once again, you can find the texts for our Torah reading on our website, www.atjc.org, or hopefully also on this stream. Page 168. Ein kamocha ba'elohim Adonai v'kemasecha malchutecha malchut kol olamim umemshaltecha b'chol dor v'ador Adonai melech Adonai malach Adonai imloch le'olam va'ed Adonai oz le'amo yitein Adonai yivarech et amo v'shalom Avarach
Yerushalayim Ki Vecha Levad Batachnu Melech Aram Venisa Adon Olamim. Rise in body or in spirit as the ark is open. Vayivitzo Aaron Vayomer Moshe Kuma Adonai Ve'afutzu Oevecha Ve'anusu Besanecha Mipanecha Ki Mitzion Tetzei Torah Ki Mitzion Tetzei Torah Udevar Adonai Mirushalayim Baruch Shenatan Torah Torah Baruch Shenatan Torah Torah Le'amo Yisrael B'kedushato. I long to change the world, but I rarely appreciate things as they are. I know how to give, but I don't always know how to be still. I talk, but I don't often listen. I look, but I don't often see. I yearn to succeed, but I often forget what is truly important. Teach me, God, to slow down. May my resting revive me. May it lead me to wisdom, to holiness, to peace, and to you. As we all say, Amen. Middle of page 170, we join together, Be'en Arachetz. Be'en Arachetz, Ve'lishmei Kadisha, Kadisha Yakira, Ana Enar Tushbechan, Be'en Arachetz, Be'en Arachetz, Ve'lishmei Kadisha, Kadisha Yakira, Ana Enar Tushbechan, Ye'ravak Adamach, Etitach Libi Le'oraita, V'tashlim Mishalin De'libi, Ve'libadech Olamach Yisrael, Le'tavul Chayim Ve'lishlam. Amen. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Echad Eloheinu, Gadol Adonenu, Kadosh Shemo. Gadol Arayiti, Unromama Shemo Yachdav, Lecha Adonai Hagdula, Ve'Hagevura, Ve'Hatiferet, Ve'Hanetzach, Ve'Hod, Kicho B'Shamayim U'Haaretz, Lecha Adonai Hamlacha, Ve'Aminaseh, Lecho Ve'Rosh, Romemu, Romemu, Adonai Eloheinu, Ve'ishtachavu, Ve'ishtachavu, Le'adam Raglav Kanavoshu, Romemu, Romemu, Adonai Eloheinu, Ve'ishtachavu, Ve'ishtachavu, Le'har Kodesh.
So, Shabbat Shalom, everyone, and welcome. As we are continuing to figure out this new world along with all of you. Our Torah reading today, Parshat Acharei Mot Kedoshim, and it can be found, Vayakel Pekudei, I was checking to make sure. Oh man, we are all fried. Vayakel Pekudei. We'll be back here with the congregation. Acharei Mot Kedoshim, Keni Yiratzon. So we are going to be reading the final double portion of the book of Exodus that takes us all the way to the end. Exodus chapter 35, verse 1. Our triennial will begin with a little bit longer of a Torah reading. And once again, the text can be found in any Bible. Exodus chapter 35, verse 1. It repeats the commandment to observe Shabbat, emphasizing that no work is to be done on that day. It also continues with Moses asking the Israelites to donate gifts of gold and silver and copper, precious stone, fine linen, wood, oil, spices to be used for the building of the Mishkan. Moses appoints Betzalel and Oliahab, the skilled craftsmen, to oversee the construction of the sanctuary. They report to Moses that the people are giving more than are needed. So Moses tells the people to stop bringing their donations. Under the direction of the skilled craftsmen, they continue to work on the cloth, the planks, the bars, the curtains, the screens, the lampstands, the altars, the priestly garments of the sanctuary. Parshat Pekudei, the second of our double portion, describes the records that were kept of all of the construction of the Mishkan. And when it's completed, Moses and the Israelites celebrate by anointing it. And the Torah tells us that God's presence fills the sanctuary and leads the people throughout their journey. So we're going to follow along in the Torah. Our Torah reader, Jack Kahn, is going to say the blessing for reading the Torah. I'll try to be periodically guiding you through the text so that we don't get lost. We'll be doing it in one reading. ויעזור וימשיע לכל החוסים בו ונאמר אמן. הכל אבובו לאלוהינו תנו כבוד לתורה, הכהן העולה יעמוד בכבוד, יעמוד יעקב משה בן דוד חיים הכהן לעלייה הראשונה, ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. ברוך אדוני הבורא, ברוך אתה אדוני אלוהינו מכולם, אשר בחר בנו מכל עמים ונתנו לנו טוב אדוני נותן עזרה. אמן. ויקל משה כל הדעת בישראל במלהם אל הדברים אשר אדוני לעשות אותם 6 ימים תעשם לך ויום השביעי יהיה לכם קודש שבת שבתון לאדוני לא עושה בו מלאכה יומת לא דברו איש בכל מושבותיכם ביום השבת ויאמר משה אל כל בית ישראל לאמור זה הדבר אשר ציווה אדוני לאמור קחו לכם תרומה לאדוני כל נדיב ליבו יביאה תרומת אדוני זהב וחסד ונחושת ולכן לא ידבר כמהן בתורה שנים ושש מינים ועורד אלים אדמים ועוד נחשים ועצי שיטים ושמן למאור ושמים לשמן המשכב ליטור את הסמים יחבני שום ואחים אלוהים לא יפול ולא חושד כל חכם לבכם יבואו ויעשו את כל אשר ציווה אדוני את המשכן, את עולו ועושהו, את קרסה ואת קרשה ופריחה ואת עמודיו ואת אדוניו, את ארון ועבדיו, את הכפורת והפרח את המסך, את השולחן ועבדיו ואת כל כליו, ואת לחם הפנים, ומנורת המאור וכליה ונרותיה ואת שמן המאור, ואת אנסוח הקטורת ואת בדיו, ואת השמן המשחה ואת קרורת הסמים, המסך והתח ופתח המשכן, את מזבח עולה, ואת מכבר החושד אשר לו, ובדיו ואת כל כליו, את הכיור וקנו, וכלי חצר, את עמדיו ואת אדוניה, ומסך שער החצר, את ידידות המשכן וידידות החצר ומטריהם, את בידי השרד לשרת בקודש, ובידי הקודש לארון הכהן, ובידי בניו לכהן, ויצאו כל הבית מישראל לפני משה. לא יבואו כל איש אשר נשאו ליבו וכל אשר נדברו כה איתו הביאו את תרומת אדוני ללב גדול כבד ולכל עבודתו בידי הקודש
ויבואו אנשים על אנשים כל נדיב ליבו הביאו אחריהם ותברכו מזבחו כל כלי זהב וכל איש אשר הניף תופת זהב לאדוני כל איש אשר נמצא איתו יחל על פרגמן ותל השני ושש ניסים ואורות אלים אדמים ואורות החשים הביאו כל מרים תרומת עשר נחושת הביאו את תרומת אדוני וכל אשר נמצא איתו עשה שיטים לכל מלאכה עבודה הביאו וכל אישה ותחמת לב ידעת אבו ויביאו מטבע החל לפרגמן ותל השני ויד השש וכל הנשים אשר נשא ליבן אותנו בחוכמה קבעו את העתים והניסים הביאו את השוהם ואת פני המילואים ליכוב לחושן ורבוסן את השמן למאור ולשמן שפל לקטורת הסמים כל איש ואישה אשר נדב ליבם איתם להביא לכל המלאכה אשר ציווה אדוני לעשות ביד משה הביאו בני ישראל נדבה לאדוני ויאמר משה בני ישראל ראו קרא אדוני בשם בצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה ומלא אותו רוח אלוהים בחוכמה ובתבונה ודעת כל מלאכה לחשוב מחשבות לעשות לזהב וכסף נחושת חרושת אבן מלאות נחושת עץ לעשות בכל מלאכה ומשאבת לא רוא נתן ליבו עליה בן שמח ומטה דן לאותם חכמה לב לעשות על מלאכת חרש והשב ורוקם וחלת בגמן זלת השני ושש ורג עושה כל מלאכה וחושבי מחשבות ועשה צלאל ואליהו כל איש חכם לב אשר נתן אדוני חוכמת ובנה בהמה לדעת לעשות את כל מלאכת עבודת הקודש לכל אשר ציווה אדוני ויקרא משה אל בצלאל ואליהו לכל איש חכם לב אשר נתן אדוני חוכמה בליבו כל אשר נשא ליבו לקרבו אל מלאכה לעשות אותה ויקראו לפני משה אל כל תרומה אשר הביאו ובני ישראל למלאכת עבודת הקודש לעשות אותה והם הביאו אליו עוד נדבה בבוקר ויבואו כל החכמים ועושים את כל מלאכת הקודש איש ממלכתו אשר הם עושים ויאמרו לו שלמור מרבים העם להביא מידי עבודה למלאכה אשר תראה לעשות אותה ויצא משה ויעבירו כל מחנה לאמור איש ואישה יעשו מלאכה לתרומת הקודש וכל העם יביא והמלאכה הייתה דיה לכל המלאכה לעשות אותה ויותר ועשו כל חכם לב ועושה המלאכה את משכן עשיריות 16 וחלק בגמן ותל השני קירובים עשה חושב עשה אותם אורך היריעה אחת 80 במה ורוחב במה היריעה אחת מידה אחת כל יריעה וחבר את 5 יריות אחת אל אחת 5 יריות חיבר אחת אל אחת והיה לא תפלת עשה את יריעה אחת מכסה במחברת כן עשה בצוות יריעה קיצונה במחברת השנית 50 לילות עשה ביריעה אחת 50 לילות עשה בקצה יריעה אשר במחברת השנית מקבילות לילות אחת אל אחת היה 50 קרסי זהב וחבר את יריעות אחת אל אחת בקרסים והיו המשכן אחד ויעש יריעות עזים לו אל המשכן אשר 10 יריעות עשה אותם אורך יריעה אחת 30 במה וארבע במות רוחב יריעה אחת מידה אחת לעשות אשר 10 יריעות וחבר 5 יריעות לבד ו6 יריעות לבד ויעש לילות 50 על שפת יריעה קיצונה במחברת 50 לילות עשה על שפת יריעה חוברת השנית ויעש קרסי נחושת
50 חברתו אל יוד אחד. ויעש מבצע לאוהל אורות אלים אדמים ומבצע אורות חשים מלמעלה. ויעש את הקרשים לשכן הזה שיטים עומדים 10 אמות אורך הקרש אמה וחצי אמה אורך הקרש אחד שידו לקרש אחד משולבות אחת אל אחת כן עשה לכל קרשי המשכן. ויעש את הקרשים לשכן 20 קרשים לבד נגד תימנה רבינה כסף עשה תחת 20 הקרשים 2 אדנים תחת הקרש אחד לשתי ידותיו ושני אדנים תחת הקרש אחד לשתי ידותיו ולצל המשכן השנית בצפון עשה 20 קרשים רבים עליהם כסף 2 אדנים תחת הקרש אחד ושני אדנים תחת הקרש אחד. לבתי משכן ימה עשה 6 קרשים ושני קרשים עשה למסוצות המשכן וירכתיים והיו תואמים מלמטה ויחדיו יהיו תמים על ראשו אל הטבעת אחת כן עשה לשני המקצועות והיו 8 קרשים בניהם כסף 16 אדנים 2 אדנים תחת הקרש אחד. ויעש פריחי עצי שיטים 5 לקרשי אצל המשכן האחת 5 פריחים לקרשי אצל המשכן השנית 5 פריחים לקרשי משכן וירכתיים ימה. ויעש את הפריח התיכון לברוק ואת הקרשים מן הקצה לקצה ואת הקרשים ציבסיו ואת הבתם עשו הבתים לבריחים וצף את הבריחים זהב. ויעש את הברוכת תחל ברגמן ותלה שני ו6 מזר עשה חושב עשת כרובים. ויעש לה 4 עמודי שיטים ויצפם זהב ויהם זהב ויצוק להם 4 נכסף. ויעש מצב ותבואל תחל את ברגמן תלה שני ו6 מזר מסרו כהם את עמודם 5 ואת בביהם וציפרו ראשיהם חשוביהם זהב בניהם 5 נחושת. ויעש בצלאל את ארון עצי שיטים 2.5 אורכו 1.5 רוחבו 1.5 קומתו. ויצפהו זב טהור מבית מחוץ ויעש לו זרתם סביב ויצק לו 4 טבעותיו 4 חמותיו ושתי טבעות על צלו אחד ושתי טבעות על צלו השנית. ויעש בתי עצי שיטים ויצק אותם זהב ויפה את הבתים וטבעות על צלות ארון ועשית ארון. ויעש כפורת זב טהור 2.5 ארכיו 1.5 רוחביו. ויעש 2 כרובים זהב מקשה עשה אותם 2 קצות הכפורת כרוב אחד מקצה מזה כרוב אחד מקצה מזה לכפורת עשה כרובים 2 קצותיו ויהיו הכרובים פורסי כנפיים למעלה זוכרים חרביהם על כפורת פניהם איש אל אחיו אל הכפורת היו פני הכרובים. ויעש את השולחן עצי שיטים 200 ארכו ו1.5 קומתו ויצב אותם זהב טהור ויעש לו זרתם סביב ויעש לו מסגרת הפך סביב ויעש זרתו סגרתו סביב ויצק לו 4 טבעותיו ויתן את טבעות 4 פאות אשר לרגליו. לעומת המסגרת היו הטבעות בתים לבדים לשאת את השולחן. ויעש את הבתים עצי שיטים ויצוק אותם זהב לשאת את השולחן. ויעש את הכלים אשר השולחן את קרותיו וקרותיו ואת נחיותיו ואת הקשבות אשר יצק בהן זהב טהור. חזק חזק ונתחזק חזק חזק שנתן לנו תורת אמת כלם נתן תפינו ברוך דרנאי נותן התורה. אמן. יעמדו המגביה והגולל. We rise as the Torah scroll is lift and wrap. Clean, lift and wrap.
Before we lift the first Torah scroll, we're going to offer a prayer for healing on behalf of all those who are ill. If you have someone whose name specifically you want to include, I invite you to do so. We also think of all those this day, the Shabbat, who are suffering illness, who are in need of strength, who are in need of a refuah shlema. Mi sheberach avoteinu Avraham, Yitzchak, v'Yaakov, Sar Rivka rechav Leah, u'ivarech v'yirpeh et hacholim. HaKadosh Baruch Hu yimalei rachamim aleim v'lachzikam b'rachotav, yishlach lehem me'era refuah shlema min hashamayim, refuat hanefesh, refuat haguf, b'toch shorchei Yisrael, hashta b'galav zman kariv, v'nomar amen. Amen. Yigadal, Shemei Rabbah, Amen. Vadir Churutei V'Churutei V'Chayechonu, Yamechonu, Chayedu Chol Yisrael, B'Gala, V'Zman Kariv, V'Ruach Amen. Yeshmera Melech, Le'adam le'al yitbarach. Yibarach, V'Yishtabach, V'Yifar V'Ronaseh, V'Tador, V'Taleh, V'Talah, Shmei Kusham, Le'la V'Kol Chata, V'Shirota, Toshbechata, V'Nechemata, Tamira V'Alma, V'Yimru, Amen. V'zot haTorah asher sam Moshe lifnei bnei Yisrael al pi Adonai ve'ad Moshe. Torah, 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 tziva lanu Moshe. Torah, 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 tziva lanu Moshe. Torah, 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 tziva lanu Moshe. Torah, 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 tziva lanu Moshe. Exodus chapter 12, verse 1 is the reading for the Maftir, Shabbat HaChodesh. Ya'amod harav morenu, Moshe ben Shaul HaKohen, Maftir. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. ויאמר אדוני אל משה ולאהרון בארץ מצרים לאמור החודש הזה לכם ראש חודשים ראשון הוא לכם לחדשי השנה דברו אל כל עדת ישראל לאמור ועשור לחודש הזה ויקחו להם איש צא לבית אבות צא לבית ואם ממעט הבית מיות מסה ולקחו שכנו הקרוב אליו מכסת נפשות איש לפי אוכלות תחוסו על שא תמים זכר בן שנה יהיה לכם מן הכסבים ומן העיסים תיקחו והיה לכם למשמרת עד 14 יום לחודש הזה ושחטו אותו כל קהלת ישראל בין הערביים ולקחו מן הדם ונתנו על שתי המזוזות ועל המשקוף על הבתים אשר יאכלו אותו בהם ואכלו את הבשר בלילה הזה צלי אש ומצות על מרורים יאכלו אל תאכלו ממנו נא ובשל מבושל במים כי אם צלי אש ראשו על קרעיו ועל קרבו לא תותירו ממנו עד בוקר ונטל ממנו עד בוקר באש תשרופו וכך תאכלו אותו מותניכם חגורים נעליכם ברגליכם ומקליכם בידיכם ואכלתם אותו וחיפזון פסח כבוד אדוני ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה והכיתי כל בכל בארץ מצרים מאדם בעד בהמה ובכל אלוהי מצרים מעשה שפטים אני אדוני והיה האדם לכם לאות על הבתים אשר אתם שם וראיתי את הדם ופסחתי עליכם ולא יהיה בכם נגף שמשחית והכותי בארץ מצרים והיה היום הזה לכם לזיכרון וחגותם אותו חג לאדוני לדורותיכם
חוקת עולם תחגו, 7 ימים מצות תאכלו, אך ביום הראשון תשביתו שאור מבתיכם, כי כל אוכל חמץ ונכרתה הנפש ההיא מישראל מיום הראשון עד יום השביעי, וביום הראשון מקרא קודש, וביום השביעי מקרא קודש יהיה לכם, כל מלאכה לא יעשה בהם, אך אשר יאכל לכל נפש ולבדו יעשה לכם, ושמרתם את המצות. כי בעצם היום הזה הוצאתי את צבאותיכם מארץ מצרים, ושמרתם את היום הזה לדורותיכם, חוקת עולם בראשון ו14 יום לחודש והערב תאכלו מצות, עד יום 21 לחודש והערב 7 ימים, שאור לא יימצא בבתיכם, כי כל אוכל מחמצת ונכרתה הנפש ההיא מידת ישראל, בגר ובאזרח הארץ כל מחמצת לא תאכלו, וכל מושבותיכם תאכלו מצות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורתו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה, יעמדו המרוויח והחוזר. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל על פי אדוני, ויבוא משה תורה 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 ציווה לנו משה, תורה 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 ציווה לנו משה, תורה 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 ציווה לנו משה, תורה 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 ציווה לנו משה. The Haftarah for this Shabbat can be found on chapter 45 of the book of Prophet Ezekiel. This is the special Haftarah for Parashat HaKodesh. Prophet Ezekiel was a Kohen himself. He was a priest, like me, like Jack. He was a Kohen who lived in exile in Babylonia, and he was very much concerned with preserving the rules and the laws of the priestly clan, and everything that had to do with purification and how do you become defiled and how do you purify yourself was of a special importance for Prophet Ezekiel. And as we prepare for Pesach, one of the main values of this season is purification, in order to be able to, in ancient times, to be able to eat from the Paschal lamb and from the Passover offerings. So that's the main topic of this week's Haftarah. Also, there's a reflection about liberation from bondage. Of course, Prophet Ezekiel had the hope of reuniting the children of Israel in the land of Israel, something that happened before when we were freed from Pharaoh, from the yoke of Pharaoh and slavery in Egypt, and something that we hope for still in our days. We hope for redemption and the ingathering of exiles in the land of Israel. Please follow along. The reading of the Haftarah can be found on chapter 45, verse 16 of the book of Prophet Ezekiel. You can find it on any Bible or on the sources that we posted in our website, www.atjc.org. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנביאים טובים ורצה בדבריהם הנאמרים באמת. ברוך אתה אדוני הבוחר בתורה ובמשה עבדו ובישראל עמו ובנביאי האמת והצדק כל העם הארץ יהיו אל התרומה הזאת לנשיא בישראל ועל הנשיא העולות והמנחה והנסך והחגים
ובחודשים ובשבתות וכל מועדי בית ישראל הוא יעשה את החטאת ואת המנחה ואת העונה ואת השלמים לכפר בעד בית ישראל. כה אמר אדוני אלוהים בראשון ואחד לחודש תיקח פר בן בקר תמים וחיטטת את המקדש ולקח הכהן מדם החטאת ונתן אל מזוזת הבית ואל ארבע פינות העזרה למזבח ועל מזוזת שער החצר הפנימית וכן תעשה בשבעה בחודש מהי שוגה ומפתי וכיפרתם את הבית בראשון ו14 יום לחודש יהיה לכם הפסח שבועות ימים מצות יחל ועשה הנשיא ביום ההוא ועדו ובעד כל עם הארץ פר חטאת ושבעת ימי חג יעשה עולה לאדוני שבעת פרים ושבעת אלים תמימים ליום שבעת הימים וחטאת שעיר עזים ליום ומנחה איפה לפר ואיפה ליל יעשה ושמן אין ליפה בשביעי ב15 יום לחודש וחג יעשה כאלה שבעת הימים כחטאת כעולה וכמנחה וכשמן כה אמר אדוני אלוהים שער חצר הפנימית הפונה קדים יהיה סגור ששת ימי המעשה וביום השבת ייפתח וביום החודש ייפתח ובנשיא דרך אולם השער מחוץ ויעמד על מזוזת השער ויעשו הכהנים את עולתו ואת שלמיו וישתחווה על מפתן השער ויצא והשער לא ייסגר עד הערב וישתחוו עם הארץ פתח השער ההוא בשבתות ובחודשים לפני אדוני והעולה אשר יקרב הנשיא לאדוני ביום השבת 6 כבשים תמימים בעיל תמים ומנחה איפה לעיר ולכבשים מנחה מתחת ידו ושמן הין לאיפה וביום החודש פר בן בקר תמימים וששת כבשים ועיל תמימים יהיו ואיפה לפר ואיפה לעיל יעשה מנחה ולכבשים כאשר תסיר ידו ושמן הין לאיפה ובבוא הנשיא דרך אולם השער יבוא ובדרכו יצא ובבוא עם הארץ לפני אדוני במועדים הבא דרך שער צפון להשתחוות יצא דרך שער נגב והבא דרך שער נגב יצא דרך שער צפונה לא ישוב דרך השער אשר בא בו יניחכו יצא והנשיא ותוכם בבואם יבואו בצאתם יצאו ובחגים ובמועדים
אם תהיה המנחה, איפה לפר ואיפה לעיל, ולכבשים מתת ידו, והשמן איפה, וכי יעשה הנשיא נדבה, ולהו שלמים נדבה לאדוני, ופתח לו את השער הפונה קדים, ועשה את עולתו ואת שלמיו כאשר יעשה ביום השבת, ויצא וסגר את השער אחרי צאתו, וכבש בן שנתו תמיד תעשה עולה ליום לאדוני, בבוקר תעשה אותו, ומנחה תעשה עליו בבוקר, שישית איפה ושמן שלישית הים, להרוס את הסולת מנחה לאדוני, חוקות עולם תמיד. יעשו את הכבש ואת המנחה ואת השמן בבוקר עולה תמיד. כה אמר אדוני אלוהים, כי ייתן הנשיא מתנה לאיש מבניו, נחלתו היא לבניו תהיה, אחוזתם היא בנחלה, וכי ייתן מתנה מנחלתו לאחד מעבדיו, ויתלו על שנת הדרור ושבת לנשיא, אך נחלתו בניו להם תהיה. ולא ייקח הנשיא מנחלתם, להונותם מאחוזתו, ינחיל את בניו למען אשר לא יפוצו איש מאחוזתו. גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, צור כל עולמים, צדיק בכל הדורות, האל הנאמן האומר ועושה, המדבר ומקיים, שכל דבריו אמת וצדק. נאמן אתה אדוני אלוהינו, ונאמנים דבריך ודבר אחד מדבריך, הכל ישוב ריקם, כי אל מלך נאמן ורחמן אתה. ברוך אתה אדוני האל הנאמן בכל דבריו, רחם על ציון כי היא בית חיינו, ולנו בת נפש תושיע במהרה בימינו. ברוך אתה אדוני משמח ציון ממנה השמחנו. אדוני אלוהינו אליהו הנביא עבדך, ובמלכות בית דוד משיחך במהרה יבוא, ויגל ליבנו על כיסו לא ישב זר, ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו, כי בשם קודשך נשבעת לו שלא יכבדנו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מגן דוד על התורה ועל העבודה ועל הנביאים ועל יום השבת הזה שנתת לנו. אדוני אלוהינו לקדושה ולמלוכה, לכבוד ולתפארת על הכל. אדוני אלוהינו אנחנו מודים לך ומברכים אותך, יתברך שמך לפי כל חי תמיד לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Shakoach to Rabbi Guido for chanting our Haftorah for Shabbat HaChodesh. We're going to return now to our prayer books, to our Sidurim. We offer the opening passages of the Musaf service, and then we'll proceed with some blessings, as well as a blessing for the new Hebrew month. Yekum Borkan B'Shemayach וישלח ברכה וזכה בכל מעשה ידיהם עם כל ישראל אחיהם ונאמר Amen. We offer a prayer on behalf of our country, followed by a prayer on behalf of the state of Israel, and we also pray for all those who are on the front lines, who are our first responders, our doctors, our nurses, our healthcare providers, all those who are working diligently to keep our communities safe, who are putting their own lives at risk. We hold them in our prayers as well as we offer this blessing. Our God of our ancestors, with mercy accept our prayer on behalf of our country and its government.
Pour out your blessing upon this land, upon its inhabitants, its leaders, its judges, officers, officials, first responders who faithfully devote themselves to the needs of the public. Help them understand the rules of justice that you have decreed so that peace and security, happiness and freedom never depart from our land. Adonai, God, whose spirit is in all creatures, we pray that your spirit be awakened within all the inhabitants of our land. Uproot from our hearts hatred and malice, jealousy and strife. Plant love and companionship, peace and friendship among the many peoples and faiths who dwell in our nation. Grant us the knowledge to judge justly, the wisdom to act with compassion, and the understanding and courage to root out poverty and sickness from our land. May it be your will that our land be a blessing to all who dwell on earth. And may you cause all peoples to dwell in friendship and freedom, speedily fulfill the vision of your prophet. Lo yisagoy avoy cherev v'lo yiladu od milchama. Nation shall not lift up sword against nation, neither shall they learn war anymore. As we all say, Amen. Avinu Shabbat Tzur Yisrael v'Go'olo, on page 178, prayer on behalf of the state of Israel. Avinu Shabbat Tzur Yisrael v'Go'olo, Orechet Medidat Yisrael, Reshit Tzmichat Ulatenu, Hagen Alea Bevat Chastecha, Ufros Alea Sukat Shlomecha, Ushlach Orcha V'Amitcha L'Rashea Sareya V'Yotzea, V'Taknem Be'etzat Tova Milfanecha, Chazeket Yedei Miginei Eretz Kodshenu, V'Anchilei Eloheinu Yeshua, V'Ater Nitzachon Teatrem, V'Natata Shalom Haaretz V'Simchat Olam Le'Yoshvea V'Nomar. Amen. Now we're going to offer the blessing for the new Hebrew month of Nisan, the month in which we celebrate Passover. I invite you to rise in body or in spirit, if you're able, page 180. Yiratzon b'yofanecha Adonai Eloheinu v'levatenu v'matenu shetechadesh aleinu et hachodesh haba l'tova v'livracha. May it be your will, Adonai, our God, and God of our ancestors. Grant that this coming month bring us goodness and blessing, and bestow upon us long life, a life that is peaceful, a life that is good, a life that is blessed, a life with proper sustenance, a life with physical vitality, a life conscious of heaven's demands, wary of sin, a life free of shame and reproach, a life of abundance and honor, a life of love of Torah, conscious of heaven's demands, a life in which the worthy desires of our hearts are fulfilled, as we all say, Amen. מי שעשה ניסים לאבותינו וגאל אותם מעבדות בחירות, הוא יגאל אותנו בקרוב יקבץ נידחינו מרבה כבוד הארץ. חברים כל ישראל ונאמר אמן. ראש חודש ניסן יהיה ביום חמישי, הבא עלינו ועל כל ישראל לטובה. The new month of Nisan will begin on Wednesday night and Thursday. May it hold blessing for us and all the people of Israel. Amen. Yechadshehu HaKadosh Baruch Hu Aleinu ve'al kol amo Beit Yisrael lechaim u'leshalom. Amen. L'sason u'lesimcha. Amen. L'yishua u'lechama v'nomar amen. May the Holy One bless this new month for us and for the people of Israel, for all humanity, with life and peace, joy and gladness, deliverance and consolation, as we all say, Amen. You may be seated, page 181. Ashrei Ashrei Beitecha, Odelucha Sela, Ashrei Am Shekachalo, Ashrei Am Sharonai Elohav, Tila LeDavid, Arim Chalo HaYamelech, Baruch Shimcha Le'olam Va'ed, V'choyim Avarchecha, V'ala Shimcha Le'olam Va'ed, Gadol Adonai Me'od, Et Lidolato Ein Cheker, Yodaber Shabbat Masecha, Gvuratecha Yagidu, Hadar Kvododecha, V'divei Niflotecha Asicha, V'ezuz Doratecha Yomeru, Gdulacha Asafrena, Zecher Avtivcha Yabiu, V'tzidkacha Yivanenu, Chanu Merachu Adonai, Erech Habayim V'chased, Tov Adonai Lakov, Rachama B'kol Ma'asav, V'yoduch Adonai Kol Ma'asecha, V'chasidecha Yevarchucha, page 182. Kevod Malchutcha Yomeru, Gvuratecha Yedaberu,
הביא לפני אדם פרוטה, בכור אדם מלכותו, מלכותך מלכות כל עמים, וממשל לך בכל דור ודור, סומך עמי לכל הנופלים, זוקף לכל הכנופים, עיניך ולך יסברו, ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו, פותח את ידיך, ומצביא לכל חי רצון, צדיק עמי בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו, קרוב עמי לכל קורב, לכל אשר יקראו באמת, רצון יראה יעשה, ואת שעתם ישמע ויושיעם, שומר עלי כל אוהביו, ואת כל השם ישמיד, תהילת אדוני ידבר פיו, יברך כל בשר, שם קודשו לעולם ועד, ואנחנו נברך יה, מעתה ועד עולם, hallelujah. Page 183. יהללו את שם אדוני, כי נשגב שמו לבדו, הודו על ארץ ושמיים, וירן קרן לעם, והוצילה לכל חסידיו, לפני ישראל קרובו, הללויה, הללויה, מזמור לדוד. Page 184. Eitz Chayimin HaMachazikim Ba V'Tomcheha Me'ushar Deracheha Darchei Noam V'chol Netivoteha Shalom Hashivenu Adonai Elecha Benashuva Chadesh Chadesh Amenu Chadesh Amenu Kekedem. Okay, Jack, Yashikoach, would you mind closing the ark and then using the Purell? I'll do the same. Shabbat Shalom, everyone. You could say Shabbat Shalom back to me. Shabbat Shalom. I will imagine hearing you saying Shabbat Shalom. I know you are. For those who know me very well, you will know that I was an early adopter and a frequent patron of Costco. It's been kind of a joke in my house, from casual clothes and gadgets, from food to household items. My family knows that when they would come home and find something new, 9 times out of 10, it came from Costco. Now you might have heard of the Kotzker Rebbe, which was a rabbinic dynasty that began in the early 19th century in eastern Poland with Menachem Mendel Morgenstern. My colleague, Rabbi Cohen, referred to me the other day, not as the Kotzker Rebbe, but as the Costco Rebbe. I'm not sure if it's middle-aged retail therapy or just a modern-day manifestation of some primal human urge as a hunter-gatherer. I would always hope that my Costco hunting and gathering would be appreciated by my family, but more often than not, my acquisitions were met with protest. When I would bring home too many fill in the blank, I would get rebuked. So now we have enough, my family would say, fill in the blank, to last us a lifetime. Even if we were stuck at home for a month, we wouldn't go through that many fill in the blank. Well, now we actually get to test that theory of being stuck at home for a month, perhaps more, to see if we will in fact go through the things that we have accumulated of late from Costco. Now, it so happens that this past week, after not having been there for some time, I ventured back. And what I experienced there was profound. I saw people coming out into the parking lot as I was pulling in at midday with the most valuable item, as I understand it now, toilet paper.
So I walked in and saw some people in their carts having this product, and I asked the woman towards the back if she could just let me know where in the warehouse the toilet paper is located. She had one in her cart. And she said to me, it was back there, but it's gone now. Do you want mine? I looked again in her cart. She only had one. And I said, no, that's kind of you, but I'm really okay. And the truth is, I was okay. We were fine. If they had some, I would have gotten some, but I refused. She pushed. No, really, take mine. I don't need it. To which I said back to her, actually, I don't really need it either. It's fine. It's okay. Thank you so much. It's very kind. She pushed again. We went back and forth, and there was a small group of people gathering around watching this exchange of a woman who wanted to give me the only package of toilet paper she had in her cart. Ultimately, I said no, and I walked away. And about 10 seconds later, I turned around. This woman had chased me down and put the toilet paper into my cart and said, I insist you have to take it. And I, of course, as you might imagine, became emotional. It was moving amidst all of this chaos, amidst all of this concern, this anxiety. Here was a woman, here was a person, a human being, extending herself in such kindness and generosity that I was speechless. There is so much in our world today that has gone wrong, but there is also so much in our world today that has gone right. And I hope that all of you have experienced, or at least perhaps have been the source or the recipient of a similar act of selflessness and generosity and kindness. We are all, to the extent that we have had a moment to pause and reflect, we're trying to figure out this new world. Amidst all of this uncertainty, with new information and new guidelines coming at us every single day, even every single hour, despite us not knowing how long any of this will last, I think that there are two questions that we face on this Shabbat. And our ability to weather this storm, our capacity to ride this wave, will be determined by the way we answer these two questions. The first is, what has changed? And the second, equally if not more important question, is what has not changed? Well, what has changed is the way we do things. Every day, we are learning new ways to do things we've always done. New ways of learning, new ways of connecting, new ways of shopping, new ways of cleaning, even new ways of praying. But what has not changed are our core values. What has not changed are our priorities, the things that are most important to us. What has not changed is our love for our families, our concern for our fellow human beings. What has not changed are the values that many of us learned from our parents, values that they likely learned from their parents, who learned it from their parents. What has not changed is the timeless wisdom of our Jewish tradition. Shabbat is that moment of the week when we pause to reclaim and rediscover the holiness of time. Today is the day, in light of this crisis, when we strive to distinguish between that which is timely and that which is timeless. On all the other days, we are likely caught up in the timely. The endless news cycles, the constant emails and updates, tweets, social media posts, WhatsApp messages, texts, phone calls, Skype. But on Shabbat, to the extent that we can try to reduce all of that noise and focus on the truths that don't need updates, they don't need memes, they don't require breaking headlines. Shabbat alerts us not to the timely, but to the timeless. When it became clear to us here on our synagogue team that synagogue business as usual
was essentially over. My colleagues here at the Aventura Turnberry Jewish Center, we all began scrambling immediately to adapt to this new reality. And amidst all the frenetic energy, I suddenly felt an urge to go and read our synagogue's mission statement. Yes, we were going to change how we do things. But what we do, what we care about most, what we prioritize, that hadn't changed a bit. Our mission statement says this: the Aventura Turnberry Jewish Center is a conservative Jewish synagogue community, committed to learning, limud, committed to practice, mitzvot, committed to values, midot, committed to peoplehood, Am Yisrael, committed to the state of Israel, Medinat Israel. And then I realized our mission hadn't changed at all. It was immune to infection. I want to go through it briefly just to show you how it hasn't changed at all, and how we need to remember and focus again on our mission as a community. Starting with limud, with learning, our commitment to growing and expanding our minds, broadening our perspective, learning timeless teachings to help us face the world and act in the world in better ways, that hasn't changed. Our commitment to mitzvot, the practice of our tradition. So much of our tradition happens at home anyway. What are the ways we can help you live out Judaism on your own? Wasn't that always our goal as a synagogue community? This was never intended to be the only place where Jewish life happens, where rabbis are appointed vicariously to do Judaism on behalf of others. Our meaningful customs belong to all of us. We want to help you develop better do-it-yourself skills. That hasn't changed. Our commitment to midot, to Jewish values. We are about to celebrate the holiday that reminds us not to oppress the strangers, because we were once strangers in the land of Egypt. We must never forget our mission to be a light unto the nation, to be a holy and treasured people, to cherish life above all else, to promote justice and equality and peace, to care for the downtrodden, the widow, the orphan, the stranger, the lonely, to protect and preserve our planet, to worship God with gratitude, to celebrate life with joy. That hasn't changed a bit. Our commitment to peoplehood, to Am Yisrael, our Torah portion, Vayakel, so powerfully begins with the Hebrew word that comes from the same root as the Hebrew word Kehillah, which means community, just at a moment when we are feeling so isolated and disconnected and separated. Our Torah portion reminds us this week that one of our greatest values is Jewish peoplehood. We are all family. We are all responsible for one another. When one Jew feels pain on the other side of the world, we feel that pain. We need to strengthen that sense of connection, not only to our fellow members of the tribe, but to all human beings. I cannot imagine a more significant global event in the history of modern times. We need to be reaching out and fostering a sense of Jewish peoplehood and global peoplehood, now more than ever. That hasn't changed, and it's only emphasized by the environment that we find ourselves in today. And finally, the state of Israel, Medinat Israel, our commitment to the land. For 72 years, we have been celebrating the miracle. 72? Yeah. Right. The modern miracle of the state of Israel. And we would say that while our ancestors could only dream of having a home of their own, we could just board a plane whenever we wanted and go there. Well, now we can't. At least for now.
So let's not forget that for 2,000 years, our people connected with the land of Israel in many powerful ways that didn't involve going there. It's time for us to renew our timeless connection with Israel and with Israelis in new ways, and thanks to technology, we can do it better than ever before. That hasn't changed either. It's very easy for us to think that we are in a whole new world. And in so many ways we are. But in many other ways, there are aspects of this universe, of our lives, of our community, of humanity, of our tradition that haven't changed. And we must not let those things get lost amidst our anxiety and our fears and the uncertainty. Just as we have a mission statement for our people, I'd like to invite you to think about in the coming week, to reflect on it today, and maybe even write it down tonight after Shabbat is over, what it would mean for you to have your own personal life mission statement. Could you list your priorities, your values, your highest concerns, your greatest goals? And I bet that if you did, you would find that that list would be the same list that you would have written a month ago. It's just that amidst all this rapid change, we very well may have forgotten what our life mission is all along. On this Shabbat HaChodesh, I hope that we can remember. I want to conclude with a teaching from the Kotzker Rebbe, not to be confused with the Kaspel Rebbe, who answered the question that was asked of him, where can God be found? Which is a question I think many of us are asking ourselves now amidst this new world. Where is God in all of this? And the Kotzker Rebbe answered, God is found wherever we let God in. And I pray that in these coming days and weeks and months, whatever the future brings, that we will find ways to let God into our lives, to commit ourselves again to our personal life mission, so that we can say, as we did today when we read the Torah, Chazak, Chazak, v'nitchazek. Be strong, let us be strong, and let us strengthen one another. Ken Yehi Ratzon, so may it be God's will. And let us all say, Amen. I invite you to join with me in the Musaf prayers, which can be found in our prayer books. Once again, the Siddur is available on the links on the website. We are on page 184, the Chatzi Kaddish that precedes the Amidah. I invite you to rise if you're able, in body or in spirit. יתגדל ויקדש ורבה, יעמד יברח חירצי וימליך מלכותי, וחייכון ומכון וחייכו בית ישראל, והגלה בזמן קריב ימרמה, ויש מרבה מבורך לעולם מהמיה, יתברך וישתבח ויתפאר וגמר וינשא, ויתהדר ויתעלה וחלש מקדושה בריחו, לילה מכל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן בימה ויאמרו אמן. Join together the opening passages of the Musaf Amidah, page 185. Baruch atah Adonai Eloheinu v'Elohei Avotenu v'imotenu Elohei Abraham, Elohei Yitzchak, Elohei Yaakov Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, Elohei Leah Ha'el HaGadol, HaGibor v'Hanorah El Elyon Gomel Chasadim Tovim וקונה הכל וזוכר חסדי אבות ואימהות ומביא גואל לפני בניהם למען שמו באהבה מלך עוזר ופוקד ומושיע ומגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה אתה גיבור לעולם אדוני מחיים מתים אתה רב להושיע
משיב הרוח ומוריד הגשם, מחכה חיים בחסד, מחיי מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ברופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר, מי כמוך בעל גבורות, ומידו מלך ממיט ומחיה, ומצליח ישועה, ונאמן אתה לחיות מתים, ברוך אתה אדוני מחיי המתים. Kedusha, page 187. נעריצך ונקדישך, כסות שיח שרפי קודש, המקדישים שמך בקודש, ככתוב היד נביאך, וקרא זה ואמר. קדוש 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 אדוני צבאות, מלוך כל הארץ כבודו, כבודו מלא מלא עולם, היה מקום כבודו, כבודו מלא מלא עולם, היה מקום כבודו, כבודו מלא מלא עולם, משרת אף שואלים שואלים זה לזה, היה מקום כבודו, משרת אף שואלים שואלים זה לזה, היה מקום כבודו, ליומתם ברוך יאמרו, ברוך אדוני במקומו, הוא יפה ברחמים, לאחרון המייחדים שבו, ערב הבוקר, בכל יום תמיד, פעמיים בארבע, שמע אומרים, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, הוא אלוהינו, הוא אבינו, הוא מלכנו, הוא מושיענו, והוא ישמיענו, ישמיענו ברחמיו, שנית לעיני כל חי, והוא ישמיענו ברחמיו, שנית לעיני כל חי, ליום לכם אלוהים. אני אדוני אלוהיכם, ובדברי לך כתוב לאמור, ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון לדור ודור, הללויה, לדור ודור, לדור ודור, נגיד גולך, ולנצח נצחים, ולנצח נצחים, קדושתך נקדיש, לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור, נגיד גולך, ולנצח נצחים, ולנצח נצחים, קדושתך נקדיש, ושבחך אלוהינו, מפינו לא ימוש לעולם ועד, כי אל מלך גדול, כי אל מלך גדול, וכך
Baruch atah Adonai privately the rest of the Musaf Amidah between pages 188 and 192, either in the Hebrew or the translation or any personal prayers of your heart. Vitamin Zero from Costco. Working on new streams of revenue. Maybe advertising is the future. Hopefully you're still, you've concluded rather your private prayers of Musaf Amidah. If not, I just interrupted and ruined them, so I apologize. Page 207. Forgive me, we are now on page 203. יתקרא מגרש מרבה, ועמד ירחוצה ומחמחוצה, וחייכון ומפנחי לבית ישראל, בעגלה בזמן קריב ואמרו אמן, יהי שמי רבה מבורך, לעולם מעלמיה יתברך, וישתבח ויתברך ומה וינשא, ויתהדר לב להשמיע קודשה, ויחו, לילה מכל ברכתה ושירתה, תושבחתה ולחמתה, דברה מימה ואמרו, תקבל חברותו לכל ישראל, קדם עבדי בשמיא ואמרו, יש אמרה בבית שמיא, וחיים אלינו כל ישראל ואמרו, עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו, Shabbat Shalom, everyone. We're so grateful that you joined us this morning for services live streamed on Facebook. I believe also on our website, soon to be coming to you also on YouTube. Please continue to check our social media accounts, both at the Abba Tertiary Jewish Center and also at our wonderful preschool, Tauber Academy. Check those accounts as well for updates and ideas and suggestions, but of course, opportunities for all of the connections and manifestations of our mission as we continue to make this a vibrant community by whatever means necessary, utilizing all of the technological tools that we are quickly learning how to use. We're getting better and better each and every day, and we thank you so much for your patience. Don't forget we have a daily minyan which happens every morning at 8:30 a.m. Sunday through Friday. That minyan is on Zoom. And what we love about that experience right now is it gives us the connection, the opportunity to see you, to hear you. We join together for Mourners Kaddish. We also do weekday Torah reading through that platform as well. So it's a slightly different style of worshiping virtually than our live stream. And we hope that you'll join us even tomorrow, 8:30 a.m. For our morning Shachri, also especially for those who are saying Kaddish. Please be with us for that as well. All kinds of adult learning opportunities, some social learning. I know that our bus that went to Israel to celebrate Israel's 70th anniversary. Some of us went to Poland first as part of the March of the Living. We've still been in touch with each other on the longest running WhatsApp group from that massive mission that went from Miami. And we are going to be having Havdalah together and some virtual l'chaims. Actually, they're going to be actual l'chaims, but your l'chaim will be virtual for me. Mine will be real for me. We're going to be doing that together. I encourage you to create all kinds of other groups, as I'm sure you already are. If there's something that we can be doing for you better,
or something that you need in particular, please don't hesitate to reach us by email or even our phone during Monday through Fridays. It's being answered from some of our team members who literally took their voice over IP phones to their homes. So we are striving to still be connected to you and to still be here for you, to care for you, to serve you. So hopefully that you are getting that message as well, and you will reach out to us and let us know what more we can be doing. Am I leaving anything out? Kiddush today is sponsored by... So it should have been birthday. Shabbat. Yes, we are celebrating all those who have had a kosher for Passover birthday cake at some point in their lives. This is the month for you. Normally we would be serving shmear and bagels and lox. God willing, we will return to those days where we can enjoy that festive monthly celebration here together. Let's resume our service with our concluding prayers. Ein Keloheinu, page 204. Ein Keloheinu, Ein Kadonenu, Ein Kemalkeinu, Ein Kemoshienu, Mi Cheloheinu, Mi Chadonenu, Mi Chemalkeinu, Mi Chemoshienu. Nodel Eloheinu, Nodel Adonenu, Nodel Emalkeinu, Nodel Moshienu, Baruch Eloheinu, Baruch Adonenu, Baruch Malkeinu, Atahu Eloheinu, Atahu Adonenu, Atahu Malkeinu, Atahu Moshienu, Atahu Shektiru, Avotenu, Lefanecha Eketoret Asami. We rise in body or in spirit. Page 205. Aleinu l'shabeach l'adon hakol, latei kidula liotzer reshit, shelo asa gugei haratzot, velo samadu k'mishpachot hadama, shelo sam chelkeinu kahem, v'gor aleinu kechol amona, v'anachnu korim, u'mishtachavim, u'modim, lifnei melech malchei hamachim, hakadosh baruch hu. Shel teshamayim yosar כי המלכות שלך היא לעצמך בכבוד, כרתו תורתך וימלוך לעולם ועד, ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. Orders Kaddish, those among us in the morning and those observing Yard Site, page 207. Yitkadal, Yitkadash, Shemei Rabbah, Bialmad, Yivrach, Yirtei, Yamich Machutei, V'chayecho, V'yumecho, V'chayei, V'chol Beit Yisrael, Ba'agala, V'zman Kari, V'Hibru, Amen. Yehei Shmei Rabbah, Mevorach, La'olam U'me'amaya, Yitbarach, Yishtabach, Yitba'ar, Yitromam, Yitnaseh, Yitadar, Yitaleh, Yitalal, Shmei Kedusha, B'Yichu. Ela min kol berchata v'shirata, tushmechata v'nechemata, da'amiran v'yama v'yibru, Amen. Yehei shlama rabba min shemaya, v'chayim aleinu v'yakol Yisrael v'yibru, Amen. Oseh shalom yiramav, hu yaseh shalom, aleinu v'yakol Yisrael v'yibru, Amen. Rise for Kiddush. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת הזאת ברית עולם, ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, כי 6 ימים עשה את שמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש. זכור את יום השבת לקדשו, 6 ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך, ביום השביעי שבת לאדוני אלוהיך, לא תעשה כל מלאכה, אתה ובנך וביתך ובנך ובתך ובהמתך וערך אשר בשעריך, כי 6 ימים עשה את שמיים ואת הארץ, לים את כל אשר בם, ינח ביום השביעי, על כן ברך אדוני את יום השבת ויקדשהו, סברי ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך עולם, בורא פרי הגפן. Amen. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו וציוונו על נטילת ידיים. Amen. עבוד
lechem min haaretz. We give thanks to God for bread. Our voices rise in song together as our joyful prayer is said. Baruch Adonai Eloheinu melech haolam, hamotzi lechem min haaretz. Amen. Shabbat Shalom, everyone. Thank you so much again for joining us. We're going to conclude our service together with Adon Olam, page 211. Adon Olam Asher Malach B'terem Kol Yitzir Nivra Li'et Nasa B'chefzo Kol Azai Melech Shemo Nikra Ve'acharei Kichot HaKol Levado Imloch Nora Ve'u Haya Ve'u Hover Ve'u Yeh B'tifara Ve'u Echad Ve'ein Sheni Le'amshilo Le'achbira Beli Reshit Beli Tachlit Velo Haoz Ve'hamisra Ve'hu Eli Ve'chai Goali Ve'tzur Chevli Ve'tzara Ve'hu Nisi Umanosli Menat Kosi Ve'yom Ekra Be'ado Afkir Ruchi Beit Ishan Be'aira Ve'im Ruchi Geviati Adonai Li Ve'lo Ira. Shabbat Shalom, everyone. Stay healthy, stay safe, stay well, and stay with us. Shabbat Shalom.